אני אגיד לכם משהו מאוד אישי. אחרי אסון כל כך כבד, ההחלטה הכי קשה שאתה צריך לקבל בבוקר, כשהשעון המעורר מצלצל, זה האם בכלל לקום ביום הזה, כי זה מין תחושה כזאת של למה ובשביל מה. ואנחנו אומרים לעצמנו, הם היו כאלה גיבורים והוא היה כזה גיבור, אז מי אנחנו שלא נקום בבוקר לעשות משהו טוב למעננו, למען מדינת ישראל, למען דור ההמשך? אחרי 7 באוקטובר רציתי לעשות משהו לטובת המצב, עזבתי את הסטארט-אפ וחיפשתי את הדבר הבא והגעתי לאוקטובר. אנחנו נוטעים חברה חדשה עבור כל נופל, נופלת, ילד, ילדה, חייל, חיילת, אזרח ישראלי באשר הוא. אנחנו פונים אל הסטארט-אפ, מדברים איתו ומנסים לעשות את החיבורים גם על הרקע והחיבור מבחינת העשייה, מבחינת ערכים, מבחינת הצוות אפילו האנושי. אופק רוסו במהותו הוא כאילו יש לנו פה סינרגיה שלא חשבנו עליה. הוא גם שייך, הוא גם אדם שעסק בהצלת חיים כל חייו, הוא המתנדב במד"א. המוצר השני כרגע על שמו של אופק רוסו, ויישא את דמותו של אופק רוסו, הוא בעצם מוצר מציל חיים. כשהמוצר הזה יגיע מחר ל10,000 אנשים, ל10,000 אנשים שיראו את הלוגו, יראו את האמירה של אופק, שיחשפו אליו. הרעיון הזה להעביר, להנציח בן אדם על הגלים האלו שיצר את הפעילות העסקית הוא רעיון בעיניי גאוני. הרגע הזה שבו אני מחברת בין משפחה שכולה, אולי ברגעים הכי קשים שלה, לבין סטארט-אפ צעיר, אנשים שעד לפני שנייה בכלל לא הכירו, ועכשיו רק רוצים לחבק את המשפחה. זה רגע של פרפרים, של קסם. יש משהו בתוך המיזם הזה שמאחד אנשים סביב עשייה טוב. כשאני מרימה טלפון, וזה לא משנה מי הבן אדם וכמה חשוב הוא יהיה, ואני אומרת לו, אני מתקשרת מאוקטובר הבא, ואני רואה את רמת הפניות, והרצון הכן שלו להיות חלק ולתת עזרה, הדבר הזה הוא מחזק. תן הרבה שעות מהיום שלי לנקסט אוקטובר, זה הדבר שנותן לי את המוטיבציה לקום בבוקר. שברור שכל אחד מתעסק עם המון דברים, וכל אחד יש לו עוד המון דברים על הראש, שכל אחד מוכן באמת לשים את הזמן ולהקדיש למשהו שהוא הרבה יותר גדול מכל אחד ואחד מאיתנו לבד. אני חושבת שזה מדהים, ואני רוצה להיות חלק מזה. דווקא במקום של יוזמה וחדשנות אפשר להפיץ משהו נורא חיובי לעולם, להפיץ משהו שהוא אור, לא להתעסק רק בכאב ובעצב ובאובדן. I salute his decision, your decision is how to honor his memory and the memory of all those murdered throughout the Next October initiative. This is what Next October is all about. It is about our response to those people who came to destroy not only us but also our values. They came to destroy. We are here to build. We are here to provide for a better world.